אני פתחתי בדברי הפתיחה שלי בתודות לכל מי שעמל לארגון הערב הזה וגם לפרסום הספר ששמעתם עליו ועכשיו אני גם כן רוצה לא לחזור על אותם כמובן תודות אלא תודות שונות קודם כל לדוברים שחלקם גם באו מרחוק מהצפון גם אחמד וגם מוטי וגם הלל כמובן שהוא ירושלמי אבל גם הוא עשה מאמץ אז תודה לכם ותודה כמובן על הדברים החמים והטובים שאמרתם על הספר ותודה שנייה לקהל הגדול שהגיע הערב הזה וכיבד אותנו בנוכחותו בערב הדיון שכמו שחלק מהדוברים דיברו משי, הוא עדיין כאן, כן, משי בהתחלה בדברי הברכה, לא כי אני, זכור לי גם ראש מכון אחר שהיה אומר דברי הברכה והולך הביתה. אז אז הם הזכירו את העניין ההיסטורי ואת העניין הפוליטי, הדיבור על העבר והדיבור על העתיד. וזה בהחלט אה, חשוב ולכן אני מקווה שמכיוון שהספר שלי עם כל הקשיים של הקריאה בו ועם כל הכאב שיכול לעורר הוא בהחלט אה, הצעה לדיאלוג, הצ... הצעה לדו-שיח אה, בין מה ש... איך הפלסטינים ובמיוחד פלסטינים שנשארו בישראל ויודעים לכתוב ולדבר בעברית בינם כאזרחי מדינת ישראל לבין הרוב היהודי שחושב שהוא יודע אה, על מה שקרה בארבעים ושמונה ואחריה וכמו שאמרו קודם מוטי ואחרים שרואים את ההיסטוריה הזאת אה, כמו מערבון אמריקאי הטובים נגד הרעים וכמובן אה, מבחינתם הם הטובים והצד השני הם הרעים ויש פה אה, אה, באמת הצעה לדיאלוג לדו שיח להבנה אמיתית יותר גם של מה שקרה גם של מה שקורה עכשיו כי רבים גם כן גם לא מתעניינים במה שקורה עכשיו מסביבם למרות שזה מרחק של קילומטרים אחדים או עשרות קילומטרים אבל אני אחזור לזה מאוחר יותר אז פתחתי בתודות אני אעבור לדברים אחרים קצרים גם כן כי אולי נספיק לשמוע כמה שאלות מהקהל וזה גם כן חשוב כהתחלה של דיון של דו שיח. אחמד הזכיר אה, את העניין של הכתיבה אה, מלמטה למעלה כן from bottom up וזו כתיבה שבאמת הלכה והתחזקה אחד ההיסטוריונים הידועים בהיסטוריה האמריקאית הוא הווארד זן Uh, peoples, of, uh, uh, people's history of the united states אבל יש רבים אחרים אני לא אזכיר את כולם אבל אני רוצה להזכיר גם היסטוריון קצת ידוע יותר ומפורסם יותר קנוני יותר אריק הופסבאום uh, האנגלי <coughs> שכתב הרבה על המאה העשרים ונחשב ההיסטוריון של המאה העשרים והוא כתב מאמר שהשפיע עליי הרבה כשקראתי אותו בארפורט בגרמניה, שלימדתי אה, סמסטר בגרמניה, אה, המאמר נקרא writing your own time history וזה מאמר שהשפיע עליי הרבה כי אני בזמנו כבר ב-2007, הרהרתי מאוד כבר שכשאני חוזר מגרמניה ב-2008 אני רוצה להתחיל לעבוד על הספר שלי וכל הזמן חשבתי מה, מה החסרונות ומה היתרונות של אה, היסטוריון שכותב את ההיסטוריה שלו למעשה, את ההיסטוריה של המשפחה שלו, את ההיסטוריה של הכפר שלו, כחלק מנושא רחב יותר, אה, כמו הספר שכתבתי בסופו של דבר, נכבה והישרדות, סיפורם של פלסטינים שנותרו בחיפה והגליל. ואריק הופסבאום הרגיע אותי בזה אה, כשקראתי אותו הוא אמר דווקא זה לא חיסרון שאתה כותב your own time history להפך יש פה הרבה דברים אינטימיים דברים שאתה יכול לחוש אתה שמעת אתה הרחת אתה יודע מהבית מהסביבה שהיסטוריון כאילו אובייקטיבי מרוחק מנוכר הוא לא יכול להגיע לדברים האלה לתחושות האלה לדברים החשובים האלה האנושיים לעשות האנשה של ההיסטוריה זה לא רק היסטוריה של מפקדים והחלטות ממשלתיות וכולי אלא זה היסטוריה של אנשים ובוטום אפ פסטרי יכולה לעשות את זה טוב יותר כמובן וכשאתה כותב על התקופה שלך ועל הזיכרון שלך וזיכרון של האנשים מסביבך ונפל בחלקי באמת שאבא שלי בחמישים ושמונה אחרי שחגגתי עשור לעצמאות ישראל בבית הספר בכיתה ד' סיפר לי בבית אה, מה באמת קרה בכפר שלנו, מה באמת קרה למשפחה שלנו, וזה אה, כנראה השפיע עליי אחר כך לבחור את דרכי, מה אני רוצה ללמוד ומה אני רוצה לעשות בחיים. אז אה, נכבה והישרדות הוא באמת קודם כל סיפורם של פלסטינים שנותרו ב, אה, בחיפה והגליל. זה לא ספר על המלחמה, אה, הלל. נכון ששני הפרקים הראשונים הם, אה, על המלחמה אבל אלה שני פרקים על המלחמה בגליל לא על כל המלחמה אני לא בא לכתוב את הסיפור של המלחמה ולכן פחות מעניין אותי מה קרה בחודש מרץ אפריל וכולי למרות כמובן שהגליל המזרחי כבר נכבש אז אבל זה, זה ספר על השורדים כלומר הוא לא מתעמק הרבה אפילו במלחמה נגיד באזור צפת או בבית שאן או בטבריה וכולי אלא הוא כותב על השורדים ולכן שני הפרקים הראשונים הם על נצרת והנפה שלה ועל מבצע חירם שבו הושלם הכיבוש של הגליל ולכן אלה שיחפשו ואני מניח שיהיו כאלה שיחפשו להגיד מה זה הסיפור של המלחמה איפה כל הדברים האחרים לא זה לא סיפור על המלחמה זה סיפור על השורדים בחלק הזה של המלחמה מיולי עד סוף אוקטובר תחילת נובמבר וגם אחרי המלחמה עד חמישים ושש אבל זה לא רק ספר אה, אה, על השורדים למרות שזה בעיקר ספר על ה, אה, קודם כל על השורדים זה גם אה, ספר למעשה על אלה שניצחו על אלה שכבשו על אלה שהפכו לאדוני הארץ החדשה והם סיפרו לעצמם וממשיכים לספר לעצמם סיפור מסוים אחרים פה הגדירו אותו שקרים שחיים ממשיכים לחיות בשקרים לא רק לגבי מה שקרה ב-48 56 אלא גם לגבי דברים שקורים בעצם הימים האלה וזה מאוד חשוב שבאמת הצד המנצח והצד שהפך ל... אדון של הארץ כאן ישמע את נקודת מבטו, יראה את נקודת מבטו של המנוצח, של השורד, של הפלסטינים בכלל אבל במיוחד אלה שחיים בתוך ישראל, שהם לכאורה אזרחי מדינת ישראל, שהם לכאורה צריכים להיות שווים ואמורים לזכות בכבוד במדינה הזאת ובשוויון ולכן הספר הוא מאוד רלוונטי באמת גם לעכשיו וגם לעתיד ושאל הלל בצדק אז נגיד שידענו ונגיד כולנו מפנימים את מה שקרה וכולי אז איך מתקדמים מכאן הלאה ולמרות שאני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה אבל אני כן רוצה להגיד כמה מילים על הרלוונטיות ולמה הספר הזה הוא באמת קריאה לדו שיח ולא רק קריאה אחרת להיסטוריה שקרתה בין 48 ל-56 כי, ש... כי אני חושב שיש צורך במדינת ישראל ואני חושב שכל אחד מאזרחי מדינת ישראל וכמובן אלה שיושבים כאן בקהל יש להם אחריות על מה שקרה על מה שקורה ומה שיקרה בעתיד והצורך בשינוי הדיסקט בשינוי השיטה, בשינוי המדיניות של הקולוניאליזם הציוני הנמשך מאז ארבעים ותשע ועד היום הזה לא רק בגדה המערבית אלא גם בנגב וגם בגליל ואולי סיפורם של הנפקדים הנוכחים שמובא בספר הוא דוגמה טובה אקרית וברעם שכולם מכירים את סיפורם אבל יש עוד ארבעים כפרים כאלה שאת חלקם אני מביא בספר וגם מה שקורה בכפרים הבלתי מוכרים, מה שנקרא כפרים בלתי מוכרים בנגב, ההריסות החוזרות ונשנות של אום חירן וכפרים רבים אחרים. בלי שינוי הדיסקט אה, בקרב היהודים אה, וגם שינוי השיטה, אני לא חושב אה, שנזכה אה, אה, מתישהו לחיים טובים יותר יהודים וערבים אה, בארץ הזאת. כי אה, אם ישראל ועם היהודים לא מצליחים אפילו לעשות שלום וקודם כל ולפני שהם עושים שלום עם אזרחי ישראל הפלסטינים הם צריכים לעשות שלום עם עצמם. זאת אומרת להפסיק לשקר ולהתחיל ללמוד את ההיסטוריה כמו שהיא להתחיל לקחת אחריות על מה שקרה וגם על מה שקורה ורק אז ניתן באמת להג... להתחיל לעשות משא ומתן אמיתי כדי להגיע לשלום بين فلسطينيين والإسرائيليين تو